ברגע הזה. זאת אומרת שכדי לצאת מהחוויה... אלא אם כן הדבר הזה הוא זה שמניע את הכל. אבל לא, אבל אם אתה מבין שיש עוד דברים שעוטפים אותו, אז הוא כבר לא מניע את הכל. אז אם הוא לא מניע את הכל. הוא לא יכול להניע את הכל, כי הוא חלק ממשהו. זה כאילו לוקח את הדבר שנראה לך כגדול, והופך אותו להיות קטן בגודל של אחד חלקי אינסוף. אם תזכור שכל המטרות שלך וזה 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 וזה, זה אחד חלקי אינסוף מכל מה שיכול להיות ושהיה ושיהיה. בסדר, טוב, נו, אז מקסימום היקום יפסיד את התגלית הבאה שלו. בסדר, אז ביקום שם שימצאו את הפתרון, מה חייב דווקא פה? מקסימום שלא ימצאו גם שם, אז לא ימצאו, מה קרה? מבין, כאילו, הסתכל על זה בפרספקטיבה ענקית, זה בעצם מקטין אותך פה. ואם זה משווים, ואם אתה יותר מדי שם, אז כבר אין משמעות למה שקורה פה. אז תפסיק לחשוב כל הזמן זה, תסתכל על הרגע הזה, עכשיו אני רוצה את זה, זה הכי חשוב. אם אתה לא מצליח לחס משמעות לדברים, למה זה קורה לפעמים? כי אתה אומר, מה זה משנה? מה זה משנה? מה שאני אגיד? לא, זה משנה, כי עכשיו אני רוצה את זה. ההיפוך שלו. זומי, זומה או כדי לעשות זומים? תן סיכום. סיכום, סיכום. מי נותן סיכום? למה אני מפחד למות? למה אתה מפחד? אף פעם לא נדבר, אז למה אתה מפחד למות? קודם כל, האם אתה באמת מפחד למות? אתה גם מפחד למות. אני גם. אתה אפילו לא יודע מה רע, אתה אפילו לא בטוח שזה רע, אז מה אתה מפחד? אני מפחד, מה זה לא... תראה, או שזה יותר גרוע, או שזה אותו דבר, או שזה יותר טוב. עכשיו, אתה לא יודע. לא יודע. אז לא יכול שאתה מפחד. אתה מפחד מכך שאולי ברך שזה יותר גרוע. נכון. אבל אתה לא בטוח שזה יותר גרוע. ואתה גם לא בטוח שאולי זה לא שווה. נכון. אז מהצד שאולי זה שווה, ומהצד... שאולי זה יותר טוב, אז אתה לא מפחד. לא. ומאחר שאתה לא יודע מה האמת, לכן אתה גם לא באמת מפחד. נכון? לא באמת מפחד, אבל עדיין... אתה גם מפחד. עכשיו תשאל, אם אני לא יודע אם המוות טוב או רע, למה אני מפחד ממנו? נכון. תשובה, כי מה נותן לך הפחד מהמוות? טעם לחיים. תשאל את עצמך, איך היו נראים החיים שלי בלי פחד מוות? לא, אולי טעם לחיים. בוא נבדוק, אם עכשיו הם לוקחים לך את הפחד מוות, אתה יודע כמה דברים אתה לא תעשה במשך היום? אתה לא תאכל. אתה לא תעבוד, לא זה, לא זה, לא זה, לא הרבה דברים לא תעשה. שמה, ביתן לחיים. כאילו אם אתה אומר בכלך, אם נניח, אפילו הייתי יודע, קחתי סתם דבר אחד הזה, נניח, אם היו יודעים כולם שהמוות זה טוב, כולם ישר היו קופצים. אם הוא היה שווה, יש הרבה שלא גם קופצים בלי קשר. נעזור בזה, אבל אם... לא, אם הוא שווה, אתה לא משנה. לא, יכול להיות שחצי... מה אני אומר? לא, יכול להיות שחצי ירגישו שהוא רע באותו רגע, אם תצאו לשווה. אבל כי הם חושבים שהוא לא שווה, הם חושבים שהוא יותר טוב. יחסית לרע הוא יותר טוב, אוקיי? ויש את הקטע הזה של הרע, שהרע עצמו... תראה, למה אין טעם בלהתאבד? אתה בכל מקרה מגיע לשם. מה, אנחנו צריכים לקרוא עוד קצת זמן. אתה בכל מקרה צועד לשם. מצד שני, אולי היפוך, אם אני בכל מקרה צועד לשם, למה לחכות? יש את ההיפוך. יש תמיד את שני ההפכים. ואם אתה לא יודע, אז שיבוא מצב הקיים. רגע, אבל אם אני לא יודע למה יישאר מצב הקיים, למה לא לקדם את העניינים? גם פה יש שני היפוכים. אני שואל את עצמי גם כאילו, פשוט בלתי נתפס לי עליהם, כאילו, לא מבין איך הגעתי לפה. רגע, שנייה, יש אנשים שהם סובלים, והם מתים למות, אבל הם לא מתאבדים. למה? לא, מאוד סיבה. כי אם הם התאבדו, זה בעצם אומר שאין משמעות לחיים שלהם. אז זה בעצם כאילו בחוויה, זה הורס להם את כל החיים שלהם. אומר, בשמה, אם אני אומר שאני מוכן למות, בשמה איתם, בשמה סבלתי עד עכשיו. תגיד בן אדם שסובל, ואומרים לו, אתה יכול להתאבד. הוא לא רוצה, למה לא? הוא לא, אני לא מסוגל להתאבד. אמר לו, כי להתאבד, זה בעצם סוג של אמירה של אין משמעות, זה כאילו מה אין משמעות. אבל הוא לא מסוגל לסד את המחשבה שאין שום משמעות למה שהוא עשה עד עכשיו. אז בגלל זה הוא ממשיך לסבול. הוא ממשיך לסבול, כי הוא לא מסוגל לסבול את המחשבה שאומרת שאין משמעות למה שהוא עשה. ומצד שני, למה הוא סובל? גם בגלל שהוא חושב שיש משמעות למה שהוא עשה. אז יכול להיות שזה יגמור לא. לא משנה, יש זה, יש הרבה היבטים. בצד מסוים, אני לא מבין, כאילו אמרתי שלפעמים ההתאבדות יוצרת סבל יותר גדול מאשר הפחד שלך מהמוות. אתה מפחד לחוות שאין משמעות לחיים שלך. אני חושב על הקטע הזה שאולי אני לא מבין את החיים, אני מנסה להבין את החיים, אולי ככה אני אבין את החיים, אולי. מה אתה רוצה להבין? מה יש לך להבין? לא יודע, כי כמו שאני רוצה להבין מה אני עושה פה. מה אתה עושה פה? לא יודע.
מה אתה עושה פה בפועל? יושב מקטר. אתה עושה מה אתה עושה פה? יושב מקטר. אני לא מבין למה. יש הכל, ואתה אחד מהכל. הנה, אחד צריך לשב ויקטר. מי בתפקיד? הוא. הנה, שם אותך, אתה תפקידך, יושב איזה לישור, מה אני עושה? רגע, כאילו, אני לא מצליח הגעתי לפה. מה? אני חושב כאילו מה אני בעצם? הייתה איזה גולק אולי לפני איזה אינסוף של זמן, שהחליטה דרך כל מיני דורות, כל איזה זה וזה וזה, ופתאום אני שפיל ממשיך לעבוד. מוזר. אז זה לא מוזר, כי זה משנה לך את החוויה. כן. כשאתה מתבונן בזה, זה מקטין את המשמעות של ההווה. כן. מצד שני, אולי זה מגדיל את המשמעות של ההווה, כי זה אומר, מה זה, אני חלק מתהליך אינסופי. החיים שלי הם לא סתם. אדרבה, בואו עכשיו נעשה את ההיפוך. אם אתה חושב על, אם אתה חושב רק על היום והרגע הזה, מה אמרתי קודם? שאם אתה חושב על הכל, אז המשמעות שלך נהיה יותר קטנה, ואם אתה חושב על הרגע הזה, נהיה יותר גדולה. עכשיו נעשה את ההיפוך. אם אתה חושב על הכל, אתה אומר, תראה כמה זה חשוב מה שאני עושה, כי מה שאני עושה פה משפיע על אינסוף מקום וזמן. אבל אם אני חושב רק על פה, אתה, מה זה משנה מה קורה פה? לא, זה משנה, זה משפיע על אינסוף תהליכים, באינסוף מקומות, באינסוף זמנים. בדיוק הפוך. ואם אתה, תבין את כל הצדדים, אתה בסוף לא תדע שום דבר בכלל. אתה אומר, אני כבר לא יודע אם זה חשוב, אני לא יודע אם זה לא חשוב, לא יודע אם זה משנה, לא יודע אם זה, לא יודע, כלום בכלל. אפילו לא יודע אם אני קיים, אני אפילו לזה לא סגור. אפילו לא יודע אם אני יודע את זה או לא יודע את זה. זהו, נו. אז נגמר לך השאלות. הבנת את ההיפוך? רגע, אבל ההיפוך אומר שאם אתה תסתכל על עצמך, מה אמרנו קודם, אם תסתכל בפרספקטיבה גדולה, אז אתה הופך להיות חסר משמעות. ואם תסתכל רק על הרגע הזה בזמן הזה, זה הופך להיות יותר משמעותי. עכשיו עשינו את ההיפוך. אם נסתכל על אינסוף זמן ומקום, אז אתה אומר, כל פעולה קטנה שאני עושה היא חלק מתהליך אינסופי. זה לא סתם דבר, זה חלק ממשהו גדול. סיבת תוצאה? כן, זאת אומרת, כי מה שאני עושה פה משפיע על כל מה שיקרה עוד אינסוף זמן ואינסוף מקומות. למרות שזה לא בדיוק אינסוף, זה אינסוף פחות הזמן, כמה זמן מי עכשיו אינסוף הזמן? כמה זמן ומתי שהעולם נוצר? כמה זמן עבר מתחילת הזמן? אינסוף זמן. לא נכון. אינסוף זמן פחות הזמן שעוד לא עבר. לא יכול להיות שעבר אינסוף זמן. אינסוף זמן לא יכול לעבור. מתחילת הזמן עד עכשיו, עבר אינסוף זמן פחות הזמן שעוד לא עבר. אם תגיד לי כמה עוד לא עבר, אני אגיד לך כמה עבר. הבנת? אבל בעיקרון... זה גם אינסופי. לא, זה לא אינסופי. זה לא אינסופי, כי אתה יודע שיש חלק ממנו שעוד לא עשית. הבנת? תחשוב על זה אחר כך. אוקיי, אז מה אמרנו? אמרנו כזה דבר. אם אתה מסתכל בפרספקטיבה הגדולה, אז יש יותר משמעות, אם אני מסתכל רק על עכשיו, אז אולי אני משהו, אולי זה משנה, נו, זה אני קטן, לא, אני גדול, יש לי פוחים. ואם אתה מסתכל על שתי הפרספקטיבות, אם המוח שלך מבין למה זה שאני חלק מגדול, זה גורם לכך שתהיה לי משמעות, ולמה זה שאני חלק מגדול, זה גורם לכך שלא תהיה לי משמעות. ולמה זה שאני פה זה גורם לכך שתהיה לי משמעות, ולמה זה שאני פה זה גורם לכך שלא תהיה לי משמעות. כאילו אם אתה מצליח להבין את כל ההיבטים, אז בסוף אתה כבר לא יודע מה אתה חושב, אין לך דעה, אז מה דעתך? וואלה, לא יודע. אם אתה באמת מצליח לראות מה טוב בזה שאני מצליח, מה טוב בזה שאני לא מצליח, מה טוב בזה שיש לי, מה טוב בזה שאין לי, מה טוב בזה, מה טוב בזה, מה טוב בזה, אבל טוב, אז מה אתה חושב? אז מה דעתך? לא יודע, ואם אתה לא יודע, יש משהו נגדך? לא, אם אתה לא יודע, אז הכל, אין שום בעיות, אם אתה, וואלה, לא יודע. אין קונפליקט, זה נקרא תכלית הידיעה שלא נדע. הבנו? שאלות? אז זה בעצם האמת שאין קונפליקט? אל תנסה למצוא הגדרות, זאת האמת. וגם זה לא האמת. הבנו? גם אם לא הבנו? אז זה גרוע באותו מידע בכל מקרה.